יום מתן תורה קרב ובא. היום יום ראשון של שלושת ימי הגבלה. אנחנו צריכים גם הגבלה וגם הקבלה, לקבל את התורה. אז אנחנו ביום רביעי בעזרת השם מקבלים את התורה מחדש. ואז נלמד כמה עצות שכתבו לנו. כתבו לנו חכמי הקבלה, אולי תרגיע אותו, יש לו פה נייר. תחשוב רגע, בוא תראה. תסתכל, מה יש לו שם? תסתכל! הוא לא שומע. מה, זה? אז חכמי הקבלה כתבו כמה תנאים שאדם מתנהג בהם כדי לזכות לחוכמת התורה. כי כמה שאדם יחכם, עדיין הוא לא יודע. איך אמר הגאון רבי יוסף חיים, כללו של דבר, כל האומר שהוא יודע, בידוע שאינו יודע. אבל האומר שהוא אינו יודע, אפשר לקוראו יודע. זאת אומרת, התורה, לא כל אחד יכול לזכות בה. וכמה שאתה תזכה, יש עוד. עדיין, איך אמר שלמה המלך, רחבה היא מן ים וארוכה מארץ מידה. מה זה רוחב ומה זה אורך? תן הסבר ככה משהו. אל תעשה חלקים. מה זה רוחב, מה זה אורך. אותו גוף. למדתי פרק מרא, השלמתי אותו, 30 דף. יש שם לאורך ולרוחב, תסביר לי. תן משהו, נו, תתחיל. מה? תגיד לי, אתה מבין מה אתה מדבר? מה, אתה מוכר יין? אורך זה ידיעת התורה בכמויות. זאת אומרת, הכמות של הלימוד, זה יקרה אורך. ורוחב זה להעמיק ולדעת להתפשט איזה סוגיות קשורות ואיזה קושיות ואיזה תירוצים וכמה פירושים וכמה דעות. אתה לומד הלכה. בוא נגיד לך לדוגמה. האם, מה כתוב בגמרא? כמה אדם מתחייב באכילה שמברך עליה ברכת המזון? כמה צריך לאכול? כזית, עד כזית, עד כמצה. בגמרא מחלוקת, כן. אז יש אומרים כזית, רבי מאיר ורבי יהודה. כזית, כמצה. עכשיו, מה זה כזית? האם כזית זה משקל או כזית זה נפח, נכון? הרמב״ם כותב באולי בשבע, שמונה מקומות שכזית זה נפח, מידה. אין דבר כזה משקל. אבל הגאונים כותבים שלא, זה משקל. עכשיו אנחנו רואים למשל בקמח, אם אני אקח קמח, שיעור, מה שכתוב תקח דרהם, מה זה תקח? 520, נכון? תף, קוף, כף. 520 דרהם. כל דרהם זה 3 גרם, כפול 3, כמה יוצא? נו? תגיד! 520 כפול 3. מה? כמה? 1560. 1560. אבל זה מידת הלח. מה פירוש? אם אני אמדוד מים במשקל הזה, אני אגיע לאיזה מידה מסוימת, בגובה מסוים. אבל אם אני אשים שם קמח,
לא יספיק. הקמח הוא יותר קל מהמים. הקמח הוא שוקל, הוא לוקח לו במידה יותר שליש כדי שיגיע לגובה הזה. אז לפי מה הולכים? לפי הרמב״ם הולכים לפי מידה. אז זה מתחיל מחלוקת הפוסקים. וכל אחד מביא ראיות. אז זה נקרא לרוחב. זה לאורך ולרוחב. עכשיו, דבר ראשון שצריך לדעת בלימוד תורה, זה יראת שמיים. בלי יראת שמיים, אין תורה. אם אין יראה, אין תורה. לכן, מי שלא יראה שמיים, אסור ללמוד את זאת תורה. כל שיראת חטאו קודמת לחוכמתו, חוכמתו מתקיימת. וכל שאין יראת חטאו קודמת לחוכמתו, אין חוכמתו מתקיימת. אז האדם צריך נראה מהשם יתברך בכל מחשבה ובכל מעשה שהוא עושה. כן? אז התורה תיתקע בליבו על ידי שהוא יהיה ירא שמיים. אז נכון שאי אפשר להיות ירא שמיים בבת אחת, אבל לפחות שיתחיל עם יראת השם, נראה מהשם. ילמד קצת ספר היראה לרבנו יונה ועוד, וילמד מה זה יראת שמיים, והתחיל. ואיפה ראינו אצל המילדות? ותראינה המילדות את האלוהים. ולא עשו כאשר דיבר עליהם מלך מצרים. מה כתוב אחר כך? תחיינה את הילדים, מה אמרה הגמרא? מה הם קיבלו? הנה הוא התחיל. ברוך השם, התחלת. בתי כהונה ובתי דביה. טוב מאוד. אז זה תנאי ראשון בלימוד תורה, זה יראת השם. לכן אם אין יראת השם, אין חוכמה. ומה הם זכו? שבאו מהם משה, אהרון ומרים. אתה יודע מי זה משה רבנו? תקרא בתורה בציון. אני לא רוצה לשלוח אותך למקומות רחוקים יותר. בתורה בציון יש תחת ידך. תקרא שם מי זה היה משה. איך הוא עלה למרום. אם הוא נפגש, איך הוא ניצח את המלאכים, איך הוא דיבר איתם, ואיך הוא שכנע את השם יתברך, והשתיק את כל המלאכים שם, שכתרגו להביא לנו את התורה. וירד השם עם התורה, אתה חושב רק התורה ירדה? מה ירד בתורה? אתה יודע מה אומר הזוהר הקדוש? שהקדוש ברוך הוא גילה להם בהר סיני, את כל שמות הקודש, ידעו את שם המפורש ככתבו וכלשונו, והיו יותר מהמלאכים. מה שלמלאכים הוא לא גילה, הוא גילה לעם ישראל במעמד מתן תורה. אחר כך הפסדנו שבאו ערב רע ועשו את עגל הזהב. הבנת? לכן יש הרבה לא לוקחים תקציבים מהמדינה, והמבין יבין. ואז ממילא למדו תורה עם יראת שמיים. למה? ידעו מה זה שם המפורש, ידעו מה זה שמות הקודש, והיו יכולים להשביע את המלאכים, אבל לא השתמשו. הם ידעו את התורה פרפקט, חלק, ישר והפוך, לאורך ולרוחב. למה? כי היה להם יראת השם. ואיך זכו? כי הקדוש ברוך הוא נגלה להם בהר סיני, ונגלה להם לא סתם. ראו את כבודו ואת גודלו, ואת ידו הרמה והחזקה, ואת כל הספירות ואת כל האורות. הוא לא השאיר דבר שלא גילה להם. אז הגיעו למדרגות עצומות מאוד, לכן זה יום חג גדול מאוד, חג השבועות. אז לא גלידה בכל מיני שטויות, עוגות גבינה, ואחר כך זורקים לזבל, לא. אלא שמחה אמיתית, פשתי יין, כן, שתי. ותשמח, אבל תשמח בתורה הקדושה, תבין מה היה, מה זה התורה. מה מתים שמה? מה זוכים? לתורה. מה המזון שלהם? תורה. עכשיו אתה רוצה לעשות אילו נשמת, מה עושים? היום עושים, אומר לך, סעודת מצווה. לא מתביישים, כותבים במודעה, סעודת מצווה. בשבעה, בשלושים. המת אוכל שם עקרבים. הם עושים סעודת מצווה, מלא מופת.
ומה התורה, מה עושים למת? לומדים תורה. זה הדבר העיקרי, זה דבר ראשון. דבר שני, צריך האדם לדעת פלך השתיקה. זאת אומרת, זה אומנות. כמו שאמרה הגמרא על הפסוק, האומנם אלם צדק תדברון. איפה זה כתוב? לא אתה, אין לך רשות לענות. איפה כתוב הפסוק? באיזה פרק? באיזה פרק? אה? נו. מה, אומרים לך לשלוח טיל כעת, אתה צריך לדעת מה המרחק. תעיין ותגיד לי מחר. רוצה עכשיו? תביא לו. תביא לו. כן. אז אומר, פלך השתיקה. למה? מה אומנותו של אדם בעולם הזה? יעשה עצמו כאילם. אלם. יכול אף בדברי תורה, כן? תלמוד לומר צדק, תדברון. דברי תורה צריך לדבר. וגם למדנו במשנה, סייג לחוכמה שתיקה. איפה זה כתוב? פרקי אבות. איפה? פרקי אבות. פרקי אבות. פרקי אבות. טוב. פרקי אבות. סייג לחוכמה שתיקה. ואיך כתוב שמה עוד? כל ימי גדלתי בין החוכמה. גודלתי. לא נמדו אותך טוב, אני יודע, צריך רבה שלך לתפוס אותו. כל ימיי גדלתי בין החכמים ולא מצאתי לגוף טוב אלא שתיקה. אז אומר, סייג לחוכמה, שתיקה, אם אתה רוצה לזכות לתורה, תהיה שתקן, אל תדבר. ואז אומרים חכמי המוסר, שמי ששותה כולם מפחדים ממנו. למה? הוא נעשה מרכבה לשכינה. כי על ידי השתיקה נעשה מרכבה לקדוש ברוך הוא. ואז כשהוא פותח פי בלימוד תורה, מחבר קול ודיבור. ומה יש שם? זוהר הקדוש כותב, בדיבור שאתה מדבר דברי תורה, תשים את היד מול הפה ותראה, יש שם אש, רוח, מים, אפר. איפה האש? החום שיוצא מהפה. רוח זה הנשימה. בלי לסגור את הפה אי אפשר לדבר. אני צריך חמצן, נכון? זה רוח. ו... מה בא? מים. מה זה מים? איך? אבל, אם תשים זכוכית מול הפה, תראה אותו רטוב. הרוק. והאפר איפה? חמשת מוצאות הפה, חך וגרון, לשון, שיניים ושפתיים. וכל הכף בית אותיות שם. מי לימד אותנו כף בית אותיות? משה רבנו. מתי? בהר סיני. כל האלף בית. שם יש כל האלף בית, ואז יש לך בפה, הכל. חך וגרון, לשון, שיניים ושפתיים. ואז אתה זוכה לחבר קול ודיבור, אומר הזוהר, על ידי זה אתה מקרב את הגאולה. אז מה זה קול? הברה. זה קול. אבל אם הוא מדבר בשקט, בלי קול, אני לא שומע מה הוא אומר. צריך גם דיבור וגם קול. דיבור זה חיתוך מילים. אם הוא ישמיע קול לבד, בלי דיבור, לא שווה. לא מבינים כלום. הוא לא אמר כלום. אבל כשהוא אומר, אם הוא אומר בלחש, אז זה דיבור בלי קול. אבל אם הוא מדבר בקול, אז אני שומע מילה, מילה, אות, אות, נקודה, נקודה. אז אתה מחבר קול ודיבור על ידי לימוד תורה. אז העיקר לימוד תורה זה על ידי קול ודיבור. אבל איך זוכים? על ידי שהוא שותק. איך הגמרא אומרת, רבנו הקדוש דורש? 15 שנה, שני בחורים אילמים, בני אחותו של רבי יוחנן, היו יושבים מולו.
ושומעים אותו דורש. יום אחד שאלו אותו שאלה מישהו אחרי 15 שנה, והוא שאל אותם אם הם זוכרים. אז אף אחד לא זכר. פתאום הוא אמר, אלה יושבים פה עינמים 15 שנה, יהי רצון שידברו. דיברו ואמרו בדיוק מה הוא אמר לפני 15 שנה. הבנת? והתחילו לדבר מאז. אז הנה האדם שתק, ואחר כך דיבר. נעשה מרכבה לשכינה. מה עוד? יש לך שאלה? תשאל. אני אנוח בינתיים. קשור ל... בניה של רחל, בני רחל, הם... נכון. שאול, אסתר, בנימין. יוסף הראשון. יוסף. יוסף היה מלך, ויוסף הוא המשביר לכל עם הארץ, כן? איי. אחר כך, דבר שלישי. דבר שלישי, ללמוד בחצות לילה. אז היום, מה נעשה? בא חברת החשמל, עכשיו גם עושים כביכול הוזלה במחיר החשמל, נכון? לא שלחו לך. הוזלה, יענו הוזלה. כשתשתמש והם ירוויחו יותר. בקיצור, אז יש חשמל, היום אנחנו בעבודות הרבים ערים בתחילת הלילה והולכים לישון אחרי הרצות. זה הפוך. צריך לישון בתחילת הלילה ולקום בחצות, אבל גם טוב, אפשר גם היום, בחצות לילה, ללמוד תורה. מתי זה חצות היום? 7, איך? 12, 38. אני לא שומע אותך. 12, 8 ו-30. מה קרה? ישבת בסוף שם, ברחת לי? שר הדואר. 12:38. אז לפחות ב-12:38 אדם יושב, ייקח ספר, ילמד אפילו 10 דקות בלילה, ואז הוא גורם שמחה לקדוש ברוך הוא. אתה יודע מה כתוב בזוהר הקדוש? על הפסוק היושבת בגנים חברים מקשיבים לקולך השמעיני. מה זה יושבת בגנים? מי יושבת בגנים? מי יושבת בגנים? אם אתה לא יודע, אל דבר. צדיקים יושבים בגן עדן. אז יש שתי גנים, יש גן עליון וגן תחתון. גן תחתון, איפה שיושבים בשנה הראשונה. גן עליון זה אחרי שנה, הוא עולה למעלה. אם הוא צדיק, עולה למעלה. גמר את הדין שלו, עולה למעלה. וגם יש גן עליון, זה בשבת, עולים לגן העליון. שבת וראש חודש, איך כתוב? והיה מדי חודש וחודשו. די שבת ושבתו, יבוא כל בשר להשתחוות לפניי, אמר אדוני. אז יש גם, אמרנו את, נו, את גן העליון. זה גן העליון, שמה מדור הנשמות. גן התחתון, מדור הרוחות והנפשות. כן, מישהו רצה לשאול? אני. כן. הרב, אם הוא חוזר על ההקלטה של השיעור בחצות, זה נקרא שומע כעונה? הוא מדבר, הוא קורא? לא שומע את... לא, זה לא נקרא. אוניברסיטוס, זה לא... נישטו. מה זה שומע כעונה? נישט. שומע כעונה, הברזלים מדברים. שומע כעונה, החשמל מדבר. כן. בקיצור, אני צריך להוציא בפה. אז חצות לילה, כי הגמרא אומרת, אין רינה של תורה נשמעת אלא בלילה, שנאמר, איך כתוב בפסוק? הנה התחיל. קומי רוני בלילה לראש השמורות. רוני, מה זה רוני? זה דברי תורה, לא שירים. ואז יבכה על זרעו, אומר יבכה על זרעו, כך אומר רבנו הארי,
יבכה על הנכדים שלו, על הבנים, הנכדים, ובני הנכדים, ונכדי הנכדים, עד עולם, דוד עוזר עוד עולם, שכולם יהיו יראי השם ולומדי תורה. שומע? מתי מתפללים? בחצות לילה. ואז יתפלל על בעבורם, אומר רבנו ארי, ותפילתו תעלה עד הרקיע. אז הזמן שהתפילה תתקבל עבור התינוקות, עבור הילדים והצאצאים, מתי זה? מחצות לילה, אבל קודם ילמד תורה, יאמר תיקון חצות, ואחר כך יבקש עליהם. אומר, וכך תראה שכך נהגו, כך היה חנה הנביאה, תראה כמה התפללה, ותתפלל חנה, כל ההלכות של תפילה למדו ממנה, נכון? הגמרא דרשה מכל תיבה ותיבה בתפילת חנה, את ההלכות שלמדנו, לא יושבים תוך ארבע אמות של מתפלל, שנאמר, איך? ואלי שומר את פיה, ואיפה ישוב? אני האישה הניצבת עמך בזה, מה כתוב שם? עמך, עין מם, כף ה. שואלת הגמרא, עמך כותבים, עין מם, כף סופית. אלא ה, הוא ישב בחמש אמות. זאת אומרת, בתוך ארבע אמות אסור. מכאן אמרנו, זה אחד הדברים. אז חנה התפללה. ומה התפללה? שיהיה לה בן, נתת לה מתך. איך כתוב? זה לאנשים. מה זה אנשים? מי זה אנשים? מה? בעיני, יש פה גאוני עולם. משה ואהרון, היא ביקשה שני בן שיהיה שקול גם כמשה וגם אהרון. וקיבלה? איפה ראיה? משה ואהרון בכהניו ושמואל בקוראי שמו. אז שמואל היה שקול גם כמשה וגם כאהרון. אז היא זכתה זרע אנשים. ולכן כשהוא שמואל היה בגיל שלוש והביאה אותו, יותר נכון בגיל שנתיים, הביאה אותו למשכן שילה, מה היה שם? אז כתוב, והאיש חטו את הפר, באו שני אנשים להקריב קורבן, הביאו פר. מה כתוב? והשחטו את הפר. ואז, מה היה? מה היה? לפני זה. מה היא אמרה? ותאמר אל הנער, אל נא אדוני, אל הנער הזה התפללתי. מה היה? הוא הורה, שאלו אותו, באו הכהנים וצעקו עליהם, אמרו להם, אנחנו נשחט, מה אתם שוחטים? אז בא שמואל, היה בגיל שנתיים, אמר להם, שחיטה מותרת מזר, שנאמר, איך כתוב בפסוק? ושחט אותו על ירח המזבח. לא כתוב מי, אפשר גם ישראל, שחיטה כשרה בזר. אבל זריקת הדם צריך להיות כהנים, וזרקו בני אהרון הכהנים את הדם. אתה זוכר את הפסוק הזה? פעמיים אנחנו אומרים אותו בבוקר. איפה? אחרי פרשת העקדה. אחרי העקדה. ושתיים? לפני זה הוא מקומן. ומה יש בפסוק הזה? מה הסוד שלו? מה יש בו? למדנו את זה כמה פעמים. מה יראת שמיים? כל דבר יראת שמיים, בטח יראת שמיים, אבל מה יש שם? הוא מכפר על שלוש עבירות, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. תגיד לי מאיפה, מאיזה מילים? שחט אותו על שפיכות דמים, יפה. ירך, גילוי עריות שנאמר. פרשת השבוע וצוותה בטנה ונפלה ירחה. נו, הלאה.
צפונה זה ממון. מי שגונב, כן, נו, נו. לפני השם. נו. לפני השם אלוקיך, זה לא עבוד הזה. אתה מתקרב, בסדר. דרשו את זה מהמזבח. מזבח, שם מקריבים קורבן הקדוש ברוך הוא. אבל יימח שמם הגויים, שם מזבח שלהם, שהם מקריבים לעבודה זרה. אז זה מכפר, הפסוק הזה, מכפר על שלוש עבירות שכוללות כל התורה כולה. עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. ואחר כך, אז היא התפללה יום ולילה, 19 שנה. היא רצתה ילד כזה. אז מה אמר לה אלי? אמר לה, הוא ימות, ואני אתן לך ילד אחר. אומרת לו, לא. אל הנער הזה התפללתי. אל נא אדוני. אז בסוף הוא מחל לו, ונשאר בחיים שמואל. ואז עבד מהנה כמה צריך להתפלל על בנים. אחר כך מי עוד? יעקב אבינו, נכון? איפה יעקב אבינו התפלל? נו? נו, תתחילו לדשדש במוח. אני רואה שאתם שומעים הרבה חדשות, אז זה מפריע לכם. אתם צריכים לסלק כל החדשות כדי לשמוע, לזכור את ה... פסוקים. נו, נו. הוא אמר, הצילני נא מיד אחי מיד לסתם, זה תפילה. אבל איפה כתוב? אתה סתם מדבר, אתה זורק מילים. מה? איפה כתוב על הבנים שלו שהוא התפלל? בן יבוא ויקן נאמר. נו. אין דבר, לא להתייאש, יאמץ את המוח עוד קצת. בואי נעלוף פיקוד צפון, חי קצת, כן, נו. איך הוא אמר? יפה, יפה, המלאך הגואל אותי מכל רע, יברך את הנערים ויקרא בהם שמי אברהם ויצחק וידגול הרב בקרב הארץ, בראבו. עוד פסוקים יש, מלא. יעקב התפלל כל הזמן על הבנים. הגמרא אומרת שהיה לו צער גידול בנים. נו? גם טוב, גם טוב, עוד משהו, נו. תגיד עוד, נו עוד, קדימה. התחלת אתה הבא. ימים רבים, אצל יוסף ש... מה יוסף? שנעלה ממנו. מה יוסף, מה יוסף, מה אתה מדבר עכשיו? יעקב אבינו, איפה ראינו שהתפלל עוד? מה אמרת שמה? הוא אמר את זה בהתחלה, נו, הלאה, בסדר, יפה, כן, נו. שרצו לחזור למצרים, והשם יתן לכם בעיני האיש ותחזיר את שמעון ואת אחיכם אחר. זה גם סוג של תפילה. יפה, טוב. בסדר. גם זה שהוא שם את האבן, היה אבן שלקח 12 אבנים, כי הוא ידע שהוא צריך להביא 12 בנים. אז הוא לקח 12 אבנים ונהיו אבן אחת. והאבן הזאת אשר שמתי מצבה יהיה בית אלוהים. וכל אשר תיתן לי, התכוון גם על לוי, שהוא יפריש את לוי. כן. אחר כך גם יוסף הצדיק ביקש על הבנים. הוא לקח אותם ליעקב אבינו שיברך אותם, נכון? אז הוא אומר, תביא, תראה משם. וכן שרה אמנו קמה התפללה על בנים. איפה ראינו? שרה התפללה על בנים. ותצחק שרה בקרבה לאמור, הרי בלותי הייתה לי עדנה ואדוני זקן, ויאמר השם למה זה צחקה שרה, איי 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 איי, כמה היא ביקשה. ואז היא אומרת לו, גרש האמה הזאת ואת בנה, כי לא ירש בנה האמה הזאת עם בני עם יצחק, אתה שומע? אין שלום איתם, אין, לא יהיה שלום בעולם. אחר כך ראינו רחל,
שהיא בוכה על הבנים. איפה ראינו? אז אני בוכה על בניה. או. איפה זה כתוב? ישעיה. ישעיה? איך זה מתחיל הפסוק? ברמה, לא ברמה. כל ברמה נשמע. בנחי, בכי תמורים. תפסיק כבר אתה. תהיה רציני היום. אז רחל אימנו עליה שלום. כל לילה היא צועקת. כך אומר הזוהר הקדוש, כל לילה בחצות היא צועקת ובוכה על הבנים. אז אם כן, מכאן אדם ילמד שצריך להתפלל על הבנים. וספר יראים כותב, שומע? הוא אומר, וייתן ראשי מים ואיני מקור דמעה, שאדם צריך להוריד דמעות על הילדים, שיהיו לו ילדים מראי שמיים. טוב, נמשיך הלאה. אז עד כעת כמה דברים למדנו? שלוש. שלוש. אחד, שתיקה. יראת שמיים. שתיים, שתיקה. שלוש, חצות לילה. עכשיו ארבע. ארבע, מידת הענווה. אמר רבי יוחנן. מה אמר רבי יוחנן? אין דברי תורה מתקיימים אלא במי שעושה עצמו כשיריים. זאת אומרת, כמי שאינו. הוא אומר, עזוב אותי, אני לא. ואפילו מביישים אותו, לא מגיעים. עלוב ואינו עולם. ממשיך רבי יוחנן ואומר, שומע חרפתו ואינו משיב. זה נחשב אצל הקדוש ברוך הוא, והוא זוכה לתורה, התורה תהיה קניין שלו. זאת אומרת, יש הרבה לומדים תורה. אבל השאלה אם זה יישאר לו או לא. זה עם הזמן זה משתקח, אבל אצלו זה יישאר. אומר, תזכור, תזכור, כותב עליו השלום, מי זה היה? יוסף חיים זוננפלד. אומר, תזכור את הגאון השדה חמד. שמעת על השדה חמד? מה היה איתו? נו. מה הוא היה? תן רקע קודם כל, מי זה היה? נו. אם כבר תגיד את השם המלא, חזקיה חיים מדיני, חכם. נו. תתחיל מההתחלה, הוא למד בירושלים. היה לו אבא? הוא היה יתום. הוא היה יתום, בחור יתום, והיה בגיל 16. והיה בקי בכל השס. ואז החברים שלו, זה היה לפני 200 שנה, חברים שלו קינאו בו. רואים את הבחור הצעיר הזה שעכשיו התחיל ללמוד, והוא בקי בכל השס, והיו מתנכלים אליו. מה עשו היום אחד? הייתה משרתת גויה אימך שמה ושם אימה. הביאו אותה ושילמו לה כסף שתעלין עליו עלילה ועלילה עליו, והוא שתק והפיצו את השמועה בכל איפה שאפשר, והוא שתק, היה בוכה ולומד תורה, יתום, והמשיך ללמוד. מה קרה אחרי זה? אחרי שנתיים? אחרי שנתיים באה אותה גויה ובכתה לפניו והתחילה לצעוק, והייתה כולה חבולה, מנופחת. התחתנה עם גוי נוצרי מחשמו שתיין, שהיה כל יום מחסל בקבוקים וחובט בראש שלה, כן? היה לה ראש פלדה ופיצץ עליה בקבוקים ושבר אותה וכיסח אותה, והיא אמרה שכל זה קרה בגלל שהיא התנכלה לצדיק הזה, ביקשה ממנו מחילה. ואז עמדה ברבים ואמרה, שקר מה שסיפרתי עליו, בגלל זה תראו את הפצעים שיש לה. אז אומר, זהו, בשכר זה ששתק וקיבל הכל באהבה, והוא היה עוד גם כן יתום,
בכל זאת, תראה מה זכה. 9 כרכים כתב, מה 9? 10? 10 כרכים. וואו וואו. זה ספרים של היום, היה יוצא 30 כרך. איזה אותיות קטנות, עם 4 טורים כל דף. ואיזה תורה, עם מי לא התכתב, עם כל גדולי העולם, עם רבי עקיבא איגר, עם החתם סופר, עם כל החכמים, חכמי הספרדים, רבי חיים פלאצ'י, מי שאתה רוצה. תפתח, הסתחמד ים של תורה. אין נושא בתורה שהוא לא היה שולט בו. פלא פלאים. זה היה גאון גדול, וזכה כל זה בגלל מידת הענווה והשתיקה שהייתה לו. אותו הדבר מרן. מרן היה בי העומר, סבל הרבה שהיה צעיר. היו מקנאים בו. גם המורים וגם החברים. הוא עשו בו חבלות גם, היה לו חבלות בגוף, כן. יש הרבה סיפורים, לא עכשיו הזמן לתאר אותם. ואחר כך, תראה, נתגדל שמו בעולם כולו. אותו הדבר הבן איש חי. בן איש חי, מה היה איתו? מה היה? נפל לתוך מים. מה נפל לתוך מים? אז גם אני נפלתי פעם, אז מה? לא, אתה סתם דבר, אתה סתם דבר. או, שמעת? העלילו עליו עלילה ערבי ממחשמה בעיראק, עיראק העיראקי. העלילו עליו עלילה שהוא גנב כסף מהמדינה. והיה למה? כי היה לאחים שלו בית מסחר שהיו מסתחרים באדמות וחוכרים אותם. והם רשמו את זה על שמו. על כבודו, בכלל כבודו שהוא בעל תורה. ואז האחים שלו גם היו צדיקים, אנשים חסידים, כולם אנשים קדושים. בקיצור, אז לקחו אותו, הביאו אותו לבית משפט, שמו אותו בכלא, היה 9 חודשים בכלא. הוא ישב בכלא בבית האסורים. והיה בצער גדול, לא היה לו ספרים. אז מה עשה? הביאו לו נערות ודיו וקולמוס, והיה כותב חידושים. איך כתב חידושים? היה ממציא שאלות, היה חוזר על הגמרות, וגם דברי, חלק תורה שבכתב, חלק תורה שפשט, חלק תורה שקבלה. והיה ממציא שאלות, בכל מיני שאלות, וכתב את הספר תורה לשמה. וקרא שמו של המחבר יחזקאל כחלי, זה גמטריה יוסף חיים. יחזקאל גמטריה יוסף, 156. כחלי, 68. גמטריה חיים. אז כתב כך, כתב מצאתי ספר, לא יודעים את שמו. וקרא לו תורה לשמה. אחרי 9 חודשים הוציאו אותו מהכלא והוא גזר על עצמו אחר כך איזה 9 שנים גלות, לא גילה איפה הוא נמצא וישב בסתר ולא דרש דרשות. זה היה בשנת תרמב עד שנת תרנ"ן בערך, נעלם. אחר כך חזר לאיתנו והתחיל לדרוש ברבים בחדש. זה היה הגאון הבן איש חי. ועלה ונתעלה במעלות עצומות מאוד, והוא אמר אחר כך שזה בגלל שישב בכלא, כמו יוסף הצדיק, היה בבית האסורים, אחר כך זכה למה שזכה. ככה היה. אותו הדבר היה עם מורנו, ראש הישיבה רבי עזרא עטייה. שמעת עליו? מה היה איתו? לפני שהוא התחתן, מה היה איתו? הוא עלה מחלב, הוא נולד בחלב, ואביו נפטר עליו, היה בחור, ילד צעיר, והגיע ילד לכאן, לארץ, וישב פה בשכונה הזאת, והיה התחכם בתורה, היה יושב בתורה יומם ולילה, מעמיק בגמרא בעיון עמוק מאוד. בסוף מה היה? שהגיע לגיל 16, נו, שיתחו לו את ביתו של רבי אברהם סלם,
זה אבי אביו של חכם אברהם סלם של היום, של ישיבת, קוראים לה? מאור התורה. אז אבי אביו היה מקובל גדול פה בשכונת הבוחרים, היו שלושה מקובלים, רבי אברהם עדס ורבי שאול דבק הכהן ורבי אברהם סלם, שלושתם, והם יסדו ישיבה בשם רחובות הנהר. לא היה שם. אז רבי שאול דבק לקח אותו, אימץ אותו כמו בן, והיה כל יום לומד איתו גמרא. והיה מעיין עמוק מאוד. הגיע הזמן השידוכים, בגיל 16, הביאו לו את הכלה, הרבנית בוליסה, עליה השלום, ביתו של רבי אברהם סלם. עכשיו לא היה לו מעיל. ואיך היא החתם בני מעיל? רבי אברהם רפול השאיל לו את המעיל שלו. הוא לבש אותו והלך לפגישה. באותה פגישה עשו גם תנאים וגם אירוסים יחד. אחרי חודש חתונה, צריכו לו חדר פה בשכונת הבוחרים, והיה גר שם. טוב, אחרי זה באו לו שני ילדים, לא עבר זמן, הוא התחיל ללמוד קבלה בסתר. אני ראיתי את הספר שהוא לומד, ראיתי אותו, הוא כתב, התחלתי ללמוד עם גיסו, הוא למד, היה רבי עזרא חוסני הלוי. גיסו, זאת אומרת, לקח אחות אשתו. שניהם היו חברים טובים, ולמדו יחד תורת הקבלה בסתר כל לילה, מחצות עד הבוקר. עכשיו השטן לא יכל לסבול, באו אז הטורקים, זה היה בשנת תרעד, התחילה מלחמת העולם הראשונה, היא פרצה לפני כן, אבל הגיעה לפה בתרעד. ואז הוא ברח, התחפש וברח למצרים, דרך אל עריש, שם מעבר. לא היה מעבר רפיח, היה מעבר אל עריש. עבר משם, הגיע לקהיר, בית של עזרא עשיר אחד. העשיר הזה, השם ישמור, היה לו בנים, וכל הזמן ילד ילדי. מבין? קנון ועוד וכינור וקמנצ'ה ומנגנים ומהוולת. אחרי זה, הוא היה לו כל הזמן היה לומד, מה היה לומד? איזה ספר? חובות הלבבות. היה לומד מחובות הלבבות. הקפה הראשונה? השם מלך, תגיד השם מלך. נו, ואז? ואז היה לו בכיס, מה זה בכיס? לא בכיס, פה בחיקו. לא, לא, אתה ממציא המצאות, נהיית אשכנזי. פה היה שם, ככה. אל תמציא מה שלא אמרו לך. ספר. ויום אחד אמר לו בעל הבית, הלילה יש לנו שמחה גדולה. מה עושים חתונת הכסף? אז אני הזמנתי זמרים מיוחדים במינם, עם כלים, משהו שבמצרים לא שמעה מזמן פרעו ועד היום. אתה מוזמן להיות במסיבה הזאת. אז הוא אמר, מה, אני אשב במושב לצים? אמר לו, בסדר, כן, כן, כן. כן, ומה עשה? ישב בבית הכנסת ללמוד. והם היו מנגנים, מנגנים בבית ואוכלים ושותים, מעשנים. אחרי כמה זמן, יצא מבית הכנסת, שמע שאמר לו, אני סוגר, כי לחצות אנשים באים. סגר, יצא החוצה. עבר ליד הבית, שמע אותם מנגנים, המשיך, עשה סיבובים. בקיצור, אולי 30 פעם, סיפר לנו 30 פעם, מקיף את כל השכונה בקהיר. לא היה לא משטרה ולא משמר הגבול ולא אף אחד. לא שאלו אותו, מה אתה עושה פה? והוא כל הזמן היה לומד בעל פה, בלילה. עד אחרי חצות, הגיע לבית. ואז שמע שהם הלכו, אינם. אמר לו, בעל הבית, איפה אתה? אמר לו, הרב שלי לא הרשה לי. מי זה הרב שלך? אמר לו, הנה, הרב חובות הלבבות.
כתב לי לא להתשתף במרשב לצים. מה, אני אשב פה? והיה לו כמה שנים כך. והיה בגלות ובצער, ועוני גדול. והילדים שלו פה עם האישה, הוא לא יודע מה איתם. אחר כך חזר לירושלים, ונתגדל, ונעשה ראש ישיבה בפורת יוסף. והעמיד, איזה תלמידים העמיד, בעולם. מאות רבות של תלמידים, ואפילו אלפים. עליו השלום, זכותו תגן עלינו ועליכם. אז תבין מה זה, כמה אדם שהוא צנוע וענב זוכה לתורה. עכשיו, איפה היינו, כמה תנאים אמרנו? ארבעה. מה הם ארבעה? יראת שמיים. שית חוכמה יראת השם. שתיקה. חצות. נו? וענבה. עכשיו צניעות. צניעות, לא לפרסם שלמדתי. יש רב חיים מצאנז כותב שמעולם אבותיי לא ראיתי עשו סיום מסכת. למה? לא היום מספרים. ורב חיים מוולוז'ין כותב איזה הוא עשיר שמח בהלכו, זה גם עשיר בתורה. מי אתה רוצה להיות עשיר בתורה? תהיה תמיד שמח בהלכך ואל תסתכל על אחרים. תמיד, אז זה צנוע שנאמר ואצנו עם חוכמה. ואל תספר, הוא אומר שולט בזה עין הרע גם. יצב אדוני איתך את הברכה בה שמחה. אין הברכה מצויה אלא בדבר סמוי מנעי. לכן אף פעם עתק. תגיד, לא למדתי. בקושי דף ב', אני בדף ב' כל הזמן. זוכה. אומר הזוהר הקדוש, תשמע מה הזוהר אומר רבי שמעון ואיבא. אומר, תדע, בואי נעשה בשבילך. הזוהר הקדוש כותב, תדע ששמו של הקדוש ברוך הוא הגדול והנורא, שהכהן גדול היה מזכיר אותו ביום הכיפורים, הוא שם נסתר, יוד כה ואף כה. אנחנו לא קוראים אותו. למה? ללמד אותך, תהיה צנוע. תלמד מהקדוש ברוך הוא, שהוא הצניע את השם שלו. כתוב בספר תורה, וידבר יוד כה ואף כה אל משה למור, אנחנו אומרים, וידבר א' ד' נ' יוד. וקיים עלן, שאני לא יכול להגיד בספר תורה, אפילו עוד אחד בעל פה. אחד כתב לי היום שיש לו ילד, איזה יופי הוא קורא, במנחה של שבת, ובשני וחמישי. האם הרב מסכים שהוא יקרא גם ביום, בשבת בבוקר? אמרתי לו, לא. הוא צריך לדעת את כל ההלכות. יש לו קול יפה, מה זה שווה קול יפה? אם הוא לא יודע את ההלכות, אם הוא לא יודע שאסור לי לקרוא תיבה אחת שלא מהכתב. לא יוצאים מדי חובה. וכן על זה הדרך, הוא צריך לדעת גם חסרות ויתרות, לדעת מה הפסול, מה הקשר בספר התורה. אם הוא לא בקי, לא יודע, הוא לא יכול לקרוא. הבנת? אז זה צנוע, להיות צנוע בלימוד תורה. אומר, והצנוע, אומר הצנוע, אומר, הוא תצנע, אומר, תחיה למעלה, תצניע את תורתך, ואז אתה תחיה שם למעלה בעולם האמת הרבה מאוד. לכן, אז זה צריך צניעות. צניעות זה הכוונה לא לגלות את הידע שיש לו. חוץ מרב שמלמד את התלמידים, משהו אחר יגיד להם, אבל לא, גם לא יספר הכל. אחר כך יש שש. אנחנו חמישה, נכון? מה השש? חסד. זה חסר לנו הרבה. לא מספיק ללמוד תורה, איך אמר רבי אליעזר בן יעקב? כל תלמיד חכם שיש בו תורה ואין בידו מעשים טובים, איך כתוב? מה דינו? נבלה טובה אמנו. אוי ואבוי, כן, נבלה טובה אמנו. זאת אומרת, אני צריך גם מעשים, לא מספיק חסד. ולכן אמרו הרוצה להחכים ידרים. מה זה ידרים בדרום? זה צד חסד, וצפון זה גבורה, ופה זה תפארת, מזרח תפארת.
ושם זה מערב, זה ספירת המלכות. אבל חסד איפה? פה, בדרום. אז אם אתה עושה חסד עם אחרים, חסד בכל מיני דברים. לא רק במון. גם לפעמים אתה אומר מילה יפה, טובה למישהו, מעודד אותו. אתה מכבד זקן, אתה מביא, משרת, נותן שירות למישהו, נקרא חסד. וכן זה הדרך. אתה רואה למשל, האור לא דלק טוב, אתה הולך מתקן אותו, זה חסד. וכן זה הדרך. חסד, להרבות חסד. אז זה, איך אמר הנביא? מה השם אלוהיך דורש מביך? כי אם עשות משפט ואהבת חסד והצנע לכת עם אלוהיך. אז אהבת חסד, לאהוב חסד. הלאהוב חסד זה מעלתו גדולה. ומאיפה ראינו הגמרא בראש השנה, דף י"ח, חי, תזכור חי. הגמרא שם אומרת שמה היה בבית עלי, איך כתוב עליהם? וואי, הזמן ברח. אמר כולם ימותו אנשים. באיזה גיל? בר מינם בגיל 20. עד 20 וימותו. מראה שם אומרת רבה אביה ורבה רבה בה. רבה אביה ורבה מדי בית עלי קעתו. כמה חיו? יפה. אז רבה שעסק רק בתורה, הוא היה ראש חכמים. קראו לו רבה, לא קראו לו בשמו. היה, הוא בר נחמני, הוא רבה בר נחמני. אז הוא עסק בתורה, היה כמה 40 שנה. אבל אביה שעסק גם בתורה, גם בגמילות חסדים, היה 60 שנה. מכאן ראינו כמה חשוב שאדם ילמד גם חסד ואז יזכה לתורה. ויש עוד מעשה בירושלמי, ירושלמי שם, נביא גם כן באותה סוגיה, שרבי חייא, מי זה היה רבי חייא? תלמיד של מי? רבנו הקדוש. רבי חייא תלמיד של רבנו הקדוש, הוא נקרא רבי חייא רבה. רבי חייא רבה היה זקן ועומד תפילת העמידה. והנה רואה שאחריו עומד רב כהנא, ורב כהנא מעריך, אז הוא חיכה לו. ורב כהנא היה עולה חדש, הגיע מבבל. הרי היה שם מעשה, לא כהנא מקום, אין זמן היום להעריך בזה. אז רבי חייא חיכה לו. הרי שסיים רב כהנא, רבי חייא סיים את העמידה. ניגש אליו ואמר לו אחרי זה, תגיד לי, אצלכם בבבל ככה נוהגים לצייר זקנים? אתה לא רואה שאני זקן מחכה לך? אמר לו, מה אני אעשה הרב? הוא מבית עלי, מרב כהנא, הוא היה כהן, מבית עלי. בבית עלי כתוב, אם יכופר העוון הזה לבית עלי, בזבח ומנחה. מה אמרה הגמרא? בזבח ומנחה לא מתכפר, אבל מתכפר הוא בתורה וגמילות חסדים וגם בתפילה. אז הוא אמר לו בתפילה, ולכן אני מתפלל הרבה, מעריך, כדי שהשם ייתן לי אריכות ימים. אמר לו, בוא אני אברך אותך, אתה תאריך ימים בלי שתאריך בתפילה. ברך אותו, ואומרת הגמרא שהוא האריך ימים עד שהציפורניים שלו היו אדומות כעדן דקקה. מה זה דקקה? מה זה כעדן דקקה? נו? יש שם מפרש של הירושלמי, איך קראו לו? יש מפרש של הירושלמי, נו? בני משה. בני משה כותב, כמו ציפורניים של תינוק. מרוב זקנה נהיה לו ציפורניים דקות כמו של תינוק. אז האריך ימים רב כהנא עליו השלום, זכותו תגן עלינו. מכאן תדע כמה מעלה שאדם שהוא מקיים חסד.
אחר כך יש לנו גם דבר שביעי, שנו עשר. דבר שביעי, יזהר במפני שיבה תקום. אנשים בעוונות לא נזהרים בזה, בעיקר בישיבות, סליחה שאני מדבר, אבל צריך להעיר להם. הבחורים שלומדים בישיבות לא תמיד נזהרים בזה. לא יודע למה אין להם את זה. עובר זקן, צריך לקום. הם קמים רק פני הראש ישיבה, אבל זה לא כך. כל מי שהוא, כתוב בתורה, מפני שיבה תקום והדרת פני זקן. אז רבנו ארי אומר, מגיל 60 אני עושה לו הידור, אבל בגיל 70 אני צריך לעמוד מלא קומתו. פני שיבה תקום. זה אומר, שיבה זה כנגד הכתר, ולכן שנאמר, ושאר רשק, אמר נקה. אמר נקה, צמר לבן, זוכה להאריך ימים, שהזקן והשיער שלו יהיה לבן כשלג. זה אומר, מפני שיבה תקום, שעל ידי שהוא קם ומשיג את החוכמה. עכשיו, זה לא רק לבן, הוא יכול לצבע את השיער שלו בלבן. יש הרבה בפורים, מתחפשים מזקן. לא, אלא זה מראה שיש לו חוכמה. הוא קנה חוכמה על ידי שהוא חיבד זקנים. מפני שיבה תקום והדרת פני זקן. לכן, אומר זה זוכה להאריך ימים. עוד דבר, כמה מספר עכשיו? שמונה. אתה תזכור את כולם? כן. שמונה. שמונה, וידוי קודם לימודו. למה? למה צריך להתוודות? למה? למה? אבל למה קודם הלימוד? אחרי הלימוד אני אתוודא. מה? אתם לא משכנעים אותי. אבל יש פסוק, ולרשע אמר אלוהים מה לך לספר חוקי ותישא דברי על פיך. אומר רבנו ארי, שיש אדם רשע, מה עושה השטן? אומר לו, לך תלמד תורה. למה? הוא רוצה שילך ללמד תורה כדי שהוא ינק מהתורה שלו, ואחר כך הוא חוזר בלילה ועושה עוד פעם עבירות. הוא ממשיך לעשות עבירות, גם ללמוד תורה וגם לעשות עבירות, גם וגם, כמו עשיו. אז הוא מפרנס את הסיטרא אחרא. אומר, כל התורה שלו הולכת בר מינה. אומר, לכן אנחנו גם לפעמים עושים עוונות. מי יודע, אולי אדם נכשל בלשון הרע, אולי בהגבנת פנים, אולי בהסחת דעת מהתפילה, וכל מיני דברים, בקדושת בית הכנסת. אז מה נעשה? נבוא נלמד, התורה תלך חס ושלום לשם. אומר, תגיד וידוי קודם התפילה, קודם הלימוד. וידוי היה השדה, רבי שאול דווק הכהן, עליו השלום, לימד אותם לומר את הסדר התשליך. בתשליך יש שם, היו אומרים את הפסוקים, מי אל כמוך נושא עוון ועובר עד פשע, לשארית נחלתו, לא החזיק לעד אפו, כחפץ חסד הוא, ישוב ירחמנו, יכבוש עוונותינו, ותשליך מנטולות ים כל חטאותם. עכשיו, כנגד זה, יש את ה-13 מידות של רחמים. אבל תשליך זה המידה התשע, מיל כמוך אחד, נושא עבון, זה הזוהר אומר, מיל כמוך, נושא עבון, ועובר הפשע, שירית נהלתו, לא חזיק עד אפו חמש, כהבץ עצת הוא, ישוב ירחמנו, יכבוש עוונותינו, ותשליך זה תשע. כנגד זה, בהשם אין רחום וחנון, שמה שאתה מגיע למילה לאלפים, זה כנגד זה. מה זה אלפים? אומר רבנו ארי, אלפים זה שלוש שמות הקודש שמתחילים באלף, שיש בהם דין. מי הם? שם אלוקים ושם עדנות. אבל הם יונקים משם אקיה,
שם אקיה הוא לא כך דין, הוא לא דין, אבל הוא שורש הדין. אז עכשיו תכוון בשלושת השמות האלה, ואז יצא לך שם אקיה מלא ביוד, איך? א' ל' פ' כיוד, יוד ו' ד' כיוד, ביחד יהיה 161. 161 גימטריה מילה אלפים, כי לא אלפים, למד זה למד השימוש, אז אלפים זה 161. ואז הדי שאתה מכוון בזה, מאיר שם אקיה ומסלק את החיצונים ותשליך ממצורות ים כל חטותם, לוקח את כל העוונות שלנו, זורק בנוקבד התהומה רבה באמצע האוקיינוס, באיי ברמודה, שמה נבלעים כולם. איפה שהמסרים נבלעו בים, ובעזרת השם גם עזה תיבלע שם. זאת אומרת, אז ביום שיש אין וידוי, אנחנו רק מכוונים בכוונה. לא אומרים אותה, אבל מכוונים. ואז מצוות עשה, כך כתב הגאון בן איש חי, לכוון מצוות עשה של התשובה. ואז זה עשה תשובה לפני הלימוד, ואז הלימוד שלו ילך לקדושה. עכשיו תשע, ללמוד מעט בזוהר הקדוש כל יום, איזה 10 דקות. זה מזכך ומטהר את הנפש. לכן תקנו לנו בחוק לישראל ללמוד זוהר. והעשר, ללמוד בנחת ובקול רם, תשמיע לאוזניים שלך ותשנן, תחזור על זה ואומר, זה טיפשות, מי שלומד בנחת מתאפש. לכן צריך לזכור, אז מה עם העשרה? 1. יראת חטא, 2. שתיקה, 3. חצות לילה, 4. מה זה היה? ענבה. 5. צניעות, 6. חסד, 7. מפני שיבה תקום, 8. וידוי קודם הלימוד, קודם הלימוד, 9. ללמוד קצת זוהר כל יום לתאר את הנפש, 10. ללמוד בקול ובנחת כדי שיזכור את הלימוד, לאשר את זקנו לקבל תורה שלמה, טהורה, זכה ונקייה, ותעלה לרצון לפניו